למה אתה חותך גזר עם כף, זוקו? גזר עם כף! זוקו? תסתכל עליי. זוקו? זוקו? הוא ישן בכלל. מה אתה עושה פה? לך למיטה, זהירות. בוא נלך למיטה. למיטה, קדימה. למיטה. לישון. לישון במיטה, לישון במיטה, לא, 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 במיטה, במיטה. מה אתה בא למרוח מהלק שלי, זוקו? זה הלק שלי! זוקו? זוקו? הוא ישן! שוב פעם קמת מהמיטה! בוא, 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 בוא. בוא. תקום, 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 תקום. אוי, הוא כבד. בוא למיטה. למיטה. לישון במיטה. לך לישון, לך לישון. לילה טוב. זוקו! זוקו! זוקו? זוקו? מה עשית למיטה של טוטו? טוטו? אתה מלקק את זוקו? זוקו? זוקו, אתה ישן במיטה של טוטו? טוטו? אל תתרגש, זוקו, לך למיטה. לך למיטה. לך למיטה. למיטה. לישון במיטה, לא במיטה של טוטו. לישון במיטה. במיטה. בדיוק. לקום. לישון במיטה. זוקו, התעוררת, איזה כיף!
זוקו? מה זה? בננה, בקוס, עם קש... אתה ישן! זוקו, לישון במיטה, במיטה, אני לא מבינה מה יש לך היום נדודי שינה. במיטה, לישון במיטה, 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 בדיוק, ככה, במיטה, במיטה. זה כל כך, כל כך... מעייף להרדים אותו כל שנייה. זה כל כך מעייף. טלטלית? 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 אני באמצע חלום. איזה חלום? קומי טלטלית, קומי! קומי, אנחנו צריכים לצאת להופעה. מה את עושה? כל היום את ישנה, כל הזמן היא דואגת רק לישון. טלטלית, חייבים לי מהר. בואי מהר להופעה, בואי טלטלית, בואי! כל שנייה, אני... החזרתי אותך למיטה ואני... אני עייפה. זוקו. זוקו, אני עייפה. ילדים מתוקים שלנו! אהבתם את הסרטון? אל תשכחו לסמן לייק ממש כאן למטה כדי שנדע את זה. וכמובן, להירשם פה למינויים כדי להיות הראשונים שרואים את כל הסרטונים שלנו ואת כל התכנים שלנו. אז ביי!